אומר תמיד בדיחה, אבל בבדיחה יש הרבה אמס. יש חברה שנקרא מיקי, שהם כל מוצרי אוכל. סלטים. סלטים וכל מיני תגמלוח וזה. מה כתוב על הכל קופסה? משאל עם, אזרחי המדינה החליטו שמיקי זה הכי טוב בכל הארץ. אתם חושבים שזה בדיחה? והוא כל כך חזק בצום, האוכל של מיקי זה הכי טוב. משאל העם וכל המדינה אומרים ככה. הולכת על איזה 6 מיליון יהודים, כן יבואו, 7 מיליון אזרחים, לך תשאל את כולם, תגיד מיקי נכון, זה צודק או לא? הוא כתב ככה, זה בדיחה, אבל כך צריכים לחיות. אדם צריך לדעת שאני כן יכול ואני הכי מצוין, שיהיה לך ביטחון עצמי. אך הבעיה והחיסרון של כל אדם, רק אין לו ביטחון עצמי, הוא מפחד. ואיך מאבדים את הביטחון עצמי? מאיפה בא שמאבדים את הביטחון עצמי? מה יגיד אחר עליי? הוא עזר, אבל הוא צוחק ממני, הוא מדבר עליי. פה מתחיל לך הבעיות. אבל כשאדם יודע, זה אני עשיתי קונטרס, זה אני. קונטרס מאוד מעניין, כתבתי עליו ספר, זה אני. אל תדחוק אותי, זה אני ככה, מה אתה רוצה? זה אני. אבל בזה יש סוד החיים, תדעו לכם, זה אני, ככה אני. אל תלחיץ אותי ואל תגיד לי לרוץ, אל תגיד לי שאני איתי, זה אני. עכשיו, זה מעלה, מעלה גדולה מאוד, אני לא צריך לעשות חשבון עם אף אחד. זה אני. אני קולט את הלימוד קשה, אני קשה עיון. אחד, קולט את זה תקר מיד, אל תבלבל את הצוחמה שלי. זה אני קולט את זה, אני צריך לחזור כמה פעמים עד שאני קולט את זה. זה בונה את הביטחון עצמי. אתה צריך לדעת, אני הכי מצוין, אני הכי מבריק, מה שאתה רוצה, הכי. אומרים שלא, מה יש לתרום? מיקי אמר שכל המדינה אומרת שהחליטו שזה האוכל הכי טעים. מה תצעק? לא, אז תייצר קופסאות ותכתוב מיקי שקרן, מיקי שקרן. זה הולך מרחה למאות אלפי... זה מציאות. אם אדם רוצה להצליח, הוא צריך תמיד שיהיה לו ביטחון עצמי.